ما هو يخص المونديال الأولمبياد من الأليفويات أولام أخيروت؟ האם השתתפות וזכייה של מדינת ישראל בתחרויות כאלה נחשבת לקידוש השם? האם יש משמעות להתאגדות עולמית סביב תחרות ספורט? התשובה גנוזה בשאלה, כי כתוב אולימפיאדות. כידוע, אולימפיאדות זה המצאה של היוונים, ועוד מעט חנוכה. לכן השאלה נופלת. ספורט, לחזק את הגוף ולהתאוורר, זה דבר טוב. רמב״ם, הלכות דעות פרק ד', הלכה א', פעילות גופנית כל יום. הרופאים אומרים חצי שעה כל יום. פעילות גופנית. אם אתה משחק כדורגל, אבל אם אתה יושב ומסתכל כדורגל עם גרעינים לבנים ביד ימין, גרעינים שחורים ביד שמאל, אין בזה שום פעילות גופנית. אחרי אין לזה שום ערך, זה דברים בטלים. זה נקרא מושב לעצים. אם אני עסוק בדבר של הבל, זה לא בסדר. אבל אם זה מאורגן היטב, זה נקרא מושב לעצים. וזה מאורגן במיליארדים של דולרים וכו'. מושב לעצים. כמו שכתוב בגמרא עבודה זרה י"ח עמוד ב', בתי קרקסאות, בתי תיאטראות, מושב ליצים. לכן, אין לזה שום ערך, זה הבל, הבלים, חולו. האם זה קידוש השם? צריך להגדיר קידוש השם. כי זה אופנה. כל פעם שדבר מוצא חן בעיניי, זה קידוש השם. לא מוצא חן בעיניי, זה חילול השם. אבל יש הגדרות. רמב"ם הלכות יסודי התורה, פרק ה', שלושה סוגי קידוש השם. אם מכריחים אותם אדם, שפיכות דמים, עבודה זרה, גילוי עריות, או בשעת הגזירה, והוא נהרג, קידוש השם. אם אדם עושה מצווה, במאמץ רב, שקשה לעשות, והוא מוסר את הנפש, קידוש השם. אם אדם מתנהג במידות טובות, ודיבורו בנחת עם הבריות, ומשא ומתנו באמונה, והבריות אומרות, אשרי מי שלמד תורה, ישראל השם בך יתפאר, קידוש השם. חילול השם. אם אדם כתוב ירא ובל יעבור, הוא מפחד, ולא עובר, ועובר ולא נהרג, חילול השם. אם אדם עושה עבירה בשאט נפש, כלומר הוא לא נלחץ שום דבר, לא מדבר, אחד הולך במדבר, הוא רעב, אוכל את הרעב, לא סתם, בשביל התענוג, חילול השם. ואם אדם יש לו התנהגות מוסרית, שלילית, כלפי הבריות, חילול השם. דוגמה של קידוש השם, אחד לומד תורה בישיבה, צפוף, ומתאמצים, משיגים פנימיות, במסירות, קידוש השם. לכן אין בזה שום קידוש השם, בזה שאדם יכניס כדור ברשת, או רץ עשירית שנייה יותר מהר, מה זה פה קידוש השם? קידוש השם. אם אדם עושה מצווה בקושי, הוא קצין, מוסר את הנפש, הוא חייל, הוא רופא, מתמסר יומם ולילה, קידוש השם. הוא אימא,
שהיא בהיריון זה קשה, ולידה זה קשה, והנקה זה קשה, וגידול ילדים זה קשה, והיא עושה את זה. קידוש השם. אבל סתם, לשחק בכדור, זה הבל. אני אוהב לספר את הסיפור על הרב מהיישוב הישן בירושלים ששאלו אותו האם מותר לשחק פוטבול בשבס. הוא אמר, ווסס פוטבול. אמרים, יש רשת, צריך לשים שם כדור. שישימו ביום שישי. לא, רוצים לשים דווקא בשבת. רוצים דווקא בשבת, אם זה בתוך העירוב אפשר לשים. לא, אבל יש 11 חבר'ה. 11 חבר'ה בשביל כדור אחד? כן? הם עוזרים. זה יפה לעשות. לפי שהוא לא רואה למה צריך 11 חבר'ה בשביל כדור אחד. רגע, זה לא הכל. יש 11 חבר'ה אחרים שמפריעים. אז תסבירו להם שלא יפריעו. לא, הם רוצים לשים את הכדור אצלם ברשת. אז שיקנו לכל קבוצה כדור. לא, רוצים דווקא אותו, טוב, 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 שייטה, שייטה פטור מן המצוות, שייטה פטור מן המצוות. אם זה לא היה מצחיק, זה היה עצוב. האם יש משמעות להתאגדות עולמית סביב תחרות ספורט? זה טענה שטוענים מזמן. התאגדות עולמית, נפגשים, מכל העמים. אבל תלוי, בשביל מה נפגשים? כנסייה לשם שמיים או לא לשם שמיים? אם אנחנו יחד כדי לקיים מצוות, או קידוש השם, יפה מאוד. אם אנחנו יחד כדי לעזור אחד לשני לגנוב, אז זה טוב שיחד, שום טוב שיחד. זה כנסייה שהיא התכנסות שלא לשם שמיים, אין שום ערך ליחד הזה, הכל תלוי בשביל מה היחד. ב', צריך לדעת עובדות. הדבר הזה, כדי לעשות אולימפיאדה וכל הדברים האלה, צריך שטח עצום. שיהיה מקום למשחק ולאנשים שיושבים בעולם וכל מקומות הספח. באופן פשוט אין מקום כזה. אז איפה לוקחים מקום כזה? הרי לא רוצים זרוק במדבר, אלא בעיר. צו פינוי של אנשים. זורקים מבתיהם אלפי אנשים, עשרות אלפי אנשים, לפעמים 100,000 אנשים. אז מסדרים את זה בסין, בשכונת עוני, וזורקים 100,000 אנשים לרחוב. נוער ברחוב, נגמר בבית משפט. רואים מיד את הערך של ההתאגדות העולמית. ב', מישהו צריך לשלם את זה. אז עושים חשבון שהתקשורת והכל, הם מוכרים כמובן כל הטלוויזיות שבעולם, זה יכסה את ההוצאות. ואם זה לא מכסה, אז המקום שזה מתקיים, מכסה. החשבון? החשבון האזרחים שצריכים כסף. בשביל, לא יודע, בשביל חינוך, בשביל ילדים, מה שאתה רוצה. יש ערים בעולם, נזור איפה בקנדה, מונטריאל, אמרו אנחנו לא רוצים שיהיה אצלנו. אם יפסידו כסף, זה ייפול על האזרחים. הם לא כאלה עשירים. אז יש שחיתות, הדבר הזה. לא מדבר על שחיתות שלוקחים, איך קוראים לזה, תרופות. מה? סמים, דופינג. מה? דופינג. שנותנים לאדם עוד איזה מלא רמאויות ושחיתויות. אין לזה שום ערך. מתאים ליוונים. מתאים ליוונים. אז מה אם הוא הגיע? אם הוא רצים לבית הכנסת? זה קידוש השם.
רץ לבית הכנסת. לאן הוא רץ שם? רץ. טוב, זה הבלים שימצאו היוונים. כדי שאנשים לא, לא יודע, לא השתממו או משהו. אבל זה מוריד טרור, כל הערבים מסתכלים על המסכים, אז הם לא עושים טרור. אז זה מוריד טרור. נשאר אחרי המסכים, מספיק זמן. ערבים מסתכלים על המסכים. וגם יש מדינות, מחרימות אחת את השנייה, וכולו וכולו. אותו אופי שיש לאדם ולעם בחיים הרגילים, אותו אופי יש לו באולימפיאדה. ועוד יותר גרוע, בגלל שהתחרותיות מחדדת את האינסטינקטים השפילים האלה. אגב, גם בארץ, ספורט תחרותי, זה הבלים, וזה לבונות, וזה צעקות, וקבוצות יריבות. פעם בא לדבר איתי שני אנשים, מכיר אותם, היו במשטרה. עכשיו אנחנו כבר לא במשטרה, אנחנו שומרים על הסדר שלא יהיו מכות בין, לא זה נקרא תומכים, יש איזה שם, אוהדים. אני אוהד סמוי בקבוצה הזאת, והוא אוהד סמוי בקבוצה השנייה. וכשאנחנו יודעים ששני הקבוצות רוצות להתכתש, אז אנחנו פועלים כך וכך וכך. זה קידוש השם, נכון? ולפעמים זה לא עוזר. יש התכתשויות במכות ופצועים, כי הוא הכניס את הכדור וזה מוזר. ואלבונות, וצעקות. איום ונורא מה שקורה שם. אפילו בארץ. שלא לומר שהרבה שחקנים הם קונים אותם מחול. כי למשל, כדי לשחק כדור צל, צריך להיות גבוה. אין פה הרבה גבוהים בישיבה. והנקושים, אמריקה, הם גבוהים. אז קונים קושים. ועכשיו התפרסם בתקשורת לפני כמה ימים שמדינה א' שילמה $1.5 מיליון לכל אחד מהשחקנים של המדינה השנייה שיפסידו בכוונה ולהם יהיה התהילה. רואים? זה קידוש השם, זה. הקיצור, אם זה היה רק הבלים, אבל זה גם דברים מאוד מושחתים מה שהולך שם. הכי מושחת זה לזרוק אנשים מהבית. כן. תראה, אם עושים את זה ברוח טובה, אין בעיה. אם אתה משחק כדור סל או כדור אף, שיעור דלת עם שיעור ה', זה בסדר. בסדר, חברים, לא אמרתי. זה את המשפט הראשון. שספורט לחלץ עצמות, זה בסדר. טוב. תקרא לזה להכיס, אבל לא, הוא לא רוצה להכיס, הוא רוצה לאכול, כי זה טעים. אבל יש לו מה לאכול, אז הוא עושה עבירה בשעת נפש. זה נקרא עבירה לתיאבון, לא להכיס. אבל יש לו מה לאכול. חתונה. האם מותר לעשות שישיבת המשפחה באוכל, באוכל, תהיה ביחד, או שמא כמו החרדים, גברים ונשים לחוד, תמיד גם באוכל? הכי טוב, כמובן, נשים לחוד, גברים לחוד, יהיה מחיצה. פחות טוב, נשים לחוד, גברים לחוד, בלי מחיצה. פחות טוב, כל משפחה יחד. כי אדם, הוא
ובעל החתון, הוא רוצה להיות עם אשתו. תראה, אל תגזים, כל החיים אתה עם אשתך, לא תהיה עם אשתך, חודש שבועה, שעתיים, לא יקרה כלום. אבל אם הוא רוצה. אז באוצר הגאונים, סוף סוכה, כי שם בדף נ"ב, נ"ג, יש הסוגיה של ההפרדה, אומר, כל משפחה לא חול. כמו שאתה הולך למסעדה, לאכול עם אשתך, אתה לא הולך כי אין לך כסף וזה, אבל מי שהולך, יושב עם אשתו וילדה מסביב לשולחן, ולא אומר, באתי, כל הגברים בצד ימין, כל זה. עכשיו, כשעושים שבת ישיבה, אברכים, יש מחלוקת בין האברכים. יש אברכיות, זה שבת אברכיות אגב, יש אברכיות שרוצות, פה רק גברים, פה רק נשים. וגמר. ויש אברכיות רוצות משפחה, משפחה, משפחה. זה אחד מהמחלוקות הכי גדולות מאז מחלוקת הלל ושמאי, מה עדיף? למעשה נהגו כאפשרות השנייה. כל משפחה, שולחן, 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 שולחן. כמובן, יותר טוב, זה בעיות. האברכיות ככה רוצות, ואפשר להתווכח איתן, כי אל תרבה שיחה עם האישה, אז אי אפשר להתווכח. אז שיהיה ככה. הם ישבו בצורה כזאת, תשב בצורה שאתה לא רואה נשים. כן. לא, לא. משפחה, אבא, אימא, בן, בת, נכד, נכדה, נין, נינה, סבא, סבתא, סבא, רבא, זה נקרא משפחה. גיס, זה אידך גיסה. זה כמו כל אדם. ואם כבר, יותר חמור. בגלל שהוא רגיל. מי שרגיל, זה היצר יותר חזק. אין שום הבדל. יש גיסים ושבתות, חצי שולחן גברים, חצי שולחן נשים. יש חרדים, חדר אחד גברים, חדר אחד נשים. חדר אוכל גברים, מטבח נשים. ומעשה, ואשכנזים נהגו, הרבה נהגו, האיש פה, האישה שם. ספרדים נהגו, האיש ואישה, בעל ואישה, באותו מקום. ומעשה שהתארח רב ספרדי אצל רב אשכנזי. ואמר, אתם יושבים לחוד? אמר, ודאי. פסוק מפורש. איפה זרה? באוהל. היא לא הייתה פה, היא הייתה באוהל. הרב הספרדי לא נשאר לו חייב, אמר לא. אם המנהג שהאישה תהיה באוהל והבעל לא, למה הוא שאל איפה שרה אשתך? סימן שהוא היה ספרדי והתכונן לזה שהיא תהיה פה, והיא לא פה. איפה היא? הוכחה נגדית. בסוף, איך אומרים? אפס אפס, איך אומרים משחקים? תיקו. אפשר, כל אחד מה שהוא רוצה. זה לא כל כך מצוי מה שאמרנו, אבל גם אצל רבנים, תלמידי חכמים גדולים, לא ראיתי שיושבים בפרט. הכלל גדול. לא פוסקים הלכה על פי מה שאנשים עושים, אלא אנשים עושים על פי מה שכתוב בהלכה. איפה שזה דבר שנוי במחלוקת, לפעמים המנהג מכריע. אם לא, ככה לא מכריעים הלכה. זה נקרא המציאות, בשפה אוניברסיטאית, המציאות עוקבת את ההלכה, ולא ההלכה עוקבת את המציאות. מה אני יכול לעשות? אני אתן להם מכות? ויש כאילו הרבה הרבה אנשים משפחה, פה עדיף לתת
כשאתה אורח, תשתדל לחמוק כמה שאפשר. תשב בקצה של השולחן, למשל. מה שאתה יכול, אתה לא אשם. גם כשאתה נוסע באוטובוס, אתה לא יכול לומר, קודה שלי, כל האנשים אחורה, כל הגברים קדימה, וזה עוד. זה האוטובוס שיש. לא מצליח כן, תלך ברגל. הוא לא בא לבית. היו מקומות, רחובות, צד אחד גברים, צד אחד נשים. מדרכה, אתה רוצה ככה לארגן? היה ראוי. היו ערים, שוק, שוק גברים, שוק נשים. כי צפוף, נדחפים, כולל בסופרמרקטים של החרדים. צפוף, נדחקים, לא. סופרמרקט וסופרמרקטית. אתה הולך לקניות, סופרמרקט, סופרמרקטית. מחנה יהודה, נשים לא יעשו, זה לא צנוע, רק גברים. כל השוק גברים, הרב הראשי, הרב ניסים, היה הולך עם הסל כזה עם חורים וקונה. טבריה, שני שווקים. וכשאשתו הייתה חולה, הוא היה הולך לשוק גברים, לא לשוק נשים. ככה צריך להיות. אל תגידו שזה לא ככה, שמתי לב. לא, תלוי, קובע אם יש מחלוקת, והדבר לא ברור, אז המנהג קובע, אבל אם לא המנהג לא קובע, אבל הם תלמידי חכמים, אז מה אם הם תלמידי חכמים? אולי לא יודעים, אולי לא יכולים, לא יודע מה. לא מדברים לשון הרע על תלמידי חכמים. מה נעשה? יש מנהג תלמידי חכמים לקחת כסף על ימין ועל שמאל, ויש מנהג תלמידי חכמים לדבר על לשון הרע על ימין ועל שמאל. לא על הרב טאו, על אחרים. יש תלמידי חכמים, מה אתה תחרי עכשיו? על פי זה לקבוע הלכה? ויש גם תלמידי חכמים שמקפידים על כל ההלכות. פלא, אה? פלא. פעם ראיתי ספר חכם על שושלת גדולה, חשובה, למדנים עצומים שכתבו התלמידים. מלא לשון הרע לרבותיהם. אמרתי, איך אתם יודעים דברים כאלה? זה גרושים, יש הרבה יותר. אם לא נזכיר את זה, יכתבו ספר נגדי עם הכל. כדי למזער את הנזק, אנחנו מסננים פה ושם קצת לשון הרע. אז זה נאמר, איי, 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 איי. מה אתה רוצה? אי אפשר מסכת. בבא בתרא, קלמד, עמוד א', עמוד ב', לא פוסקים הלכה, לא על פי הלכה ולא על פי מעשה. מעשה, ראיתי שהרב עשה ככה, זה לא פסק. אז למה הוא עשה ככה? לא יודע. ולא על פי הלכה. נתן שיעור תיאורטי, הקשתי רץ בקסות כל הכיוונים, לא. אלא הלכה למעשה. כלומר, הרב מסביר זאת הלכה, ואומר לך, לך עשה. זה נקרא הלכה למעשה. רמב״ם, רבינו אברהם בן הרמב״ם, כשאתה רואה הלכה, כשאתה רואה מעשה אצל גדולי ישראל, אתה לא יכול לחכות אותו חיקוי קופי. אתה צריך לדעת מה הנימוקים, מה הנתונים, מה ה... איך קוראים לזה? בחוק האנגלי, רציו, מה הסברה שיש בזה. ומעשה באנשים שעבדו בשדה, כשהיה ארוחות צהריים, היו הולכים לאכול, ואת כל הכלים שמו אצל איזה אלמנה, ושילמו. יום אחד, אחד אמר, אני לא רעב, לא יודע, אני אשמור. תוך כדי זה, הלכו אנשים, רקדו, וזה, חתונה, שם אצל הזקנה, רקד איתם, נגנב מהזקנה, תבוא אותו. מה דין שומר שמסר לשומר? מחלוקת. אם אתם סומכים עליי, אז תנו לי לשמור לך שאני רוצה ואני מסר לשומר. לא. אנחנו סומכים עליך ולא סומכים עליו.
במקרה הזה בית הדין פסק שהוא פטור. וכן אתה רואה, שומר שמסר לשומר, פטור. לא נכון. זה עובדה ולא נכון. כי פה תמיד מסרו אל הזקנה. אז הם לא יכולים לטעון, אנחנו לא נותנים באמון. אתה רואה? אז אתה רואה פסק, ואתה יכול לצאת עם טעות, אם אתה לא יודע את כל הנתונים. לכן, אי אפשר לפסוק על פי מה שהרבנים עושים. אם יש מחלוקת, היא לא הוכרעה, או הרב הזה עשה ככה, ככה. זה הכרעה. אבל, זאת אומרת, זה בכלל לא מוכרע. אבל אם לא, לא פוסקים על פי מעשה. אתה לא מכיר כל הנתונים. כשאתה נמצא בלוויה, מותר בדרך לקנות עציצים. רב אריה לוין היה בלוויה, קנה עציצים. מעשה רב. לא. הבן אדם מחלה מדבקת. אמרו, אנחנו צריכים לשרוף כל הציוד שלו, כולל התפילין. אמר, אסור, הכל. ולקבור, תקבור. נו לי, אני אקבור. לא, לא. כי בדרך. אז מה אני אעשה? תביא עציץ. קנה עציץ, הביא, שמו את התפילין בפנים, הלך קבר. אז אתה רואה, זה נכון שהוא קנה עציץ, אבל אתה לא יודע מה הנתונים. לכן אי אפשר לפסוק על פי מה שרואים. כי מי עוד רצה לשאול שאלה והוא שם. אמרתי, א', זה כשזה לא מוכרע, ב', אומר רבי אברהם בן הרמב"ם, אפשר להקשות על זה. נכון, הוא עשה, ולמה הוא עשה, ומה היו הנתונים, שני דברים. בסדר? שהזכרנו. לכן, אי אפשר בדרך הזאת. ולפעמים יכול להיות רב. אין אדם צדיק בארץ אשר טוב לחטא. יכול להיות שהוא נכשל. אפילו משה רבינו, אומרים חז"ל, שלוש פעמים הוא טעה. אם כן, מעשה רב, לטעות. קורה. כל אחד יכול לפעמים לטעות, אחר כך מתקן, עושה תשובה וכולו. זה אי אפשר על פי זה. על פי מה שנפסק, נקודה. מה השעה? מאוחר. טוב.